אני ממש רואים שהספקתי לסיים כל מזמן. זה פעם ראשונה בחיים שהספקתי לסיים משהו. אתה פולט עם האבק הזה, לא היה אותם להתבלוטת התמונות, הייתי בוחר של כמו תינוק מיתוש. מה זה? מה הולך פה? מסדרון מצוחצח, הוא מבריק לפקוד התחת סגנית מנהל. אתם הסתכלתם הכל. תוך שעה. כן, התגייסנו כולם, כל השכבה. חבר'ה צעירים, נמרצים, חרוצים, ועשינו את זה. כיף הגדולות שלוש! היי! לא, בואי נתחיל. שמעתי שהצלחתם לנקות את כל המסדרון תוך יום אחד, אז כל הכבוד, כיף הגדולה שלוש! היי! לאור ההצלחה שלכם אני החלטתי לבטל את המנקים שהזמנתי לבית הספר, וככה לחסוך עוד כמה גרושים. במקום זה, אתם תנקו גם את שאר בית הספר רק מחר בבוקר. כיפאק! אמרתי כיפאק! היי! שמע, את מה שהמנהלת אומרת. אם לא תעשי מה שהיא אומרת, אלישע יקבל הערת משמעת נוספת.